בגיל 12 ראיתי את אמא שלי בוכה, לא בכי רגיל, בכי כואב. שאלתי אותה מה קרה, והיא ניסתה לחייך, אבל אז היא אמרה לי בשקט, יוסי, אין לנו איך לשלם את המשכנתא. באותו הרגע משהו בלב שלי התהפך, הסתכלתי לה בעיניים ואמרתי לה, אמא אל תדאגי, אני אעזור לך. ותוך שבוע כבר ניקינו יחד בנקים ומשרדים בתל אביב. היא עבדה ב3 עבודות, ואני ילד בן 12 עם סמרטוט ביד וחלום בלב. עקבו אחריי בסרטון הבא, אספר לכם איך הפכתי את הכאב הזה לשליחות של החיים שלי. לי אבא עם אמא לוחמת בשם צילה. כל החיים עבדנו, נלחמנו והאמנו. ואני תמיד התפללתי, אלוקים, תן לי להיות שליח טוב, לעזור לאחרים כמו שצילה עזרה לי. שנים עברו והלב בער, רציתי לעזור לאנשים שתקועים. עם חומות, עם בנקים שלא רואים אותם ממטר. והחלטתי, אני פותח עסק, לא עסק רגיל, שליחות. כך נולדה סוף פייננס. היום אני לא רק מגייס אשראי, אני עוזר למסורבי בנקים, לאנשים עם תיקים פתוחים בהוצאה לפועל. כאלה שכבר כמעט ויתרו. אנחנו בונים תוכנית הבראה אמיתית, לא פלסטר. מתכננים ובונים תרמיל שמתאים בדיוק למשפחה. נלחמים מול בנקים, רשויות ממשלתיות וגופים גדולים, רשות מקרקעי ישראל, טאבו והוצאה לפועל. ועד שמגיע הכסף ללקוחות, לא מבקשים שקל. אני ואמא שלי עובדים יחד וסוגרים מעגל כל יום מחדש. אז אם אתם במצב קשה, תדעו שאתם לא לבד. זה לא רק כסף, זו שליחות וזה הלב שלי. פנו אליי לייעוץ אישי.